טובה, ככה העיר לי את הנקודה הזאת. עמדתי שם ליד המכונה של התה, ואז מישהו בא ואמר לי, איזה צדיק אתה. עכשיו אני באמת, באמת, באמת ובתמים, לא מרגיש צדיק. אפשר להגיד עליי כל דבר אחר בעולם, אני לא צדיק. ואמרתי לו, אני לא צדיק. אז הוא אומר לי, אל תצטנע. אמרתי לו, הרב עופר צדיק. אז הוא אמר לי, כל הדבק בטהור, טהור. זה באמת נכון? כי אמרת הרגע שבן אדם יכול לקבל נפש ורוח של בן אדם אחר, שנותנים לו מבן אדם אחר. עכשיו, אני לא מבין, כאילו, אני לא מרגיש צדיק, אבל מצד שני אני גם לא רשע. בתקופה, בשנים האחרונות, מאז שאני דבק בך. אז יש מציאות כזאת שבאמת אפשר, שנותנים לבן אדם אחר להיות הנפש ורוח של בן אדם שלא יודע אם תיקן או שצריך לתקן. אם על ידי התקרבות לצדיק אפשר לקבל מדרגות, אפילו שאתה לא מתוקן בנפש וברוח, כאילו אם אפשר לקבל את המדרגות האלה. כן, זה, עד הבא, הבן נוערי ואחר כך הבעל שם טוב, הם ראו את זה כיסוד מאוד גדול את הדבר הזה. למעשה, כבר הבן נוערי אומר שבדורות שלנו, באמת אף אחד מאיתנו באמת לא יכול לתקן את עצמו. זה לא פשוט. אנחנו לא, אני לא חושב שאנחנו גרועים, אנחנו פשוט משוגעים. הבן אומר, במעשה מחיגר, אז הבן אומר, מה זה הדורות האחרונים? מכירים את זה, אבק, הוא לקח אבק של צדיקים, אבק של שוגעים ופיזר את זה. הבן אומר, הדורות האחרונים זה צדיקים משוגעים. אנחנו כולנו צדיקים משוגעים. אבל באמת, באמת לאמיתה, הצדיקים עוזרים לנו בעזרה עצומה ונוראית. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו רק לעתיד לבוא נראה. אני יודע את זה. אני באופן אישי יודע.